ready long to keep. No. Okay. Chabon. Ah, my chabon. Chabon, come on here. אני בודקת את הסידור בפתאום, תמידה אותה. אני מכירה מהסידור. לא, אבל אם קצת על השינויים. שרון מגיע, מירב מגיע, ואורתה, לי את חוסר. אם יש מישהו שרוצה לעבוד עד שש, וולקום. אני מסיימת פה ב-12:30. לא תסכים לזה. זה לנסות?